זהו תת-אלוף מיקי אדלשטיין, מפקד אוגדת עזה, הקצין הבכיר ביותר שאמון בשנה האחרונה על הטיפול מה שמתרחש ברצועת עזה. החמאס נכנס למצוקה שבאה לידי ביטוי שמורסי ירד. החמאס עשה כמה שגיאות אסטרטגיות מאוד משמעותיות, הרגישו ובשירות, והוא ישב לכל מיני ידידים שלו, לשמחתנו אמר להם לתרוא, טורקיה, איראן, ועוד, ולמעשה היום הוא מוצא את עצמו די בודד. זו אמורה הייתה להיות שיחת הרגעה עם תושבי אחד היישובים בעוטף עזה, אבל הקצין הבכיר הפתיע וסיפק בפעם הראשונה הצצה נדירה לאופן שבו מתייחס צה"ל למה שקורה ברצועה. מנהיגי החמאס, הנהגה מדינית ואפילו הנהגה צבאית, עושים את הכל כדי לשמור על ריסון. אחת החטיבות הכי משמעותיות של החמאס, לקחו אותם, העבירו אותם לבגדי מג"ב, פיזרו 800 לוחמים ברחבי רצועת עזה, שעושים משמרות ומונים מכל מיני פעילים קיקיוניים כאלה שכן רוצים לבצע ירי, או שמנסים אפילו להניח מטענים, הולכים ועוצרים אותם, ומשתמשים בכל מיני כלים שלהם, חוקרים אותם. בשיחה שהתקיימה לפני כ3 שבועות הוא מספר לתושבים כי תנועת הטרור מסכלת כל פעילות אנטי-ישראלית שמתבצעת ברצועה. פעילות טרור שבמקרים מסוימים אפילו גורמי המודיעין לא מודעים לה. פתאום החמאס נהפך לשוטר של רצועת עזה. זו לא ערובה לכך שזה יפעל לאורך זמן, אבל עדיין זה מביא למדי מצב שיש ריסון מאוד מאוד משמעותי. לנו אין מודיעין על איזה שמישהו שהולך לראות איזה רקטה, ואז הם אחרי זה הולכים ועוצרים אותו ויודעים מהר מאוד להגיע לאנשים. תת-אלוף אדלשטיין סיפר לתושבים באופן פתוח וגלוי על שיתוף הפעולה עם חמאס. לנו היום יש מרחב של 100 מטר שאנחנו פועלים בתוך רצועת עזה. בהתחלה דרשו שאנחנו לא ניכנס אפילו למטר אחד. אנחנו העברנו להם מסר שה100 מטר זה לטובתם. זה יסייע להם, יוריד את הצורך שלהם לפעול כנגד אזרחים פלסטינים שהגיעו לגדר לטובת הפרות סדר וכן הלאה. הם קיבלו את זה. פעם היינו מחזיקים מסוקי קרב, מזל"טים והרבה מאוד דברים. היום פעילות שחמאס יודע איפה אנחנו רוצים את הפעילות, אנחנו מודיעים לו מבעוד מועד, זה יהיה באזור הזה והזה, לא מדויק. הוא פורס את האנשים שלו